היום על הבבך, שנתן לבניך, ודיברת בך, ישיבך, ובדרך הולך לך, בדרך שלך, ובקומך, שהצעמיות על ידיך, והיו לצרצפות בין עיניך, ובחת העם, המזוזות בידיך, ובשלך. והיה, ושמות תשמעו, מצוותי אשר אני נצב אתכם היום. לאהבה את אדוני אלוהיכם, עולותו פחות לרוכם, כבר נפשכם, והנעצתי עתה עציכם, ואיתו ילכם הקושי, ואשכת בגניך, ומושך בשריך, והנעצתי אשר בשדך, ימתך, ואחת בשבת עם שענו לכם, פן יפדה לרוכם. ואשרתם, פעבתם אלוהים אחרים, וישריתם להם. ושמתם את הדברי האלה, על ידכם בענפכם, וכשאתם אותם להיות על ידכם, ויהיו לו שפות, ונראיתם, ונמדתם אותם, את פניכם ולבר אותם, בשבתך, ובאתך, ולכתוב שדרך, ותומך, ותחתרם, המזוזות בתך, ושלך, ומיינבו עמכם, עם אבנכם, על שפה האדמה, אשר נשבע אדוני, לאבותיכם, לתתם, עם השמי, על הארץ. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, ואמרת עליהם, תעשו להם ציצית, על כנפי ביתם, לדורתם, ונתנו על ציצית הגנה, ציצית בחלת, ויהיה לכם לציצית. ויתם אותו, שתתם את כל מצוות אדוני, ועשיתם את העם, ולא תטולו בחלי לבכם, בחלי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו, ועשיתם את העם, את כל מצוותי, ויתם קדושים אליכם. אני אדוני אליכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אליכם. אמן. עוד מרב חיים וצייבים ולמנים שופטים לעד ולעולמי עולמים